מנה ראשונה נהדרת שאני מאוד מאוד אוהב, אסתטית, יפה, מתאימה לאירוח, מנה ראשונה עיקרית, מה שאתם אוהבים. דג, מעודה, עטוף בקרישה, בצל ירוק, נגיעה של איולי ווסאבי, אורז מטובל, פשוט תענוג, בריא, דיאטטי, טעים, מה שאתם רוצים. להכנה של האיולי, יש לנו ביצה, שן שום, יש לנו כאן ווסאבי קצת. הווסאבי כאשר הוא מגיע באבקה הוא קצת יותר לבנוון, רק אחרי ההרטבה שלו במים הוא מקבל צבע ירוק, אז לא להיבהל, ככה זה נראה. יש לנו כאן קצת חרדל, מעט חומץ. ברגע שהתערובת שלי הומוגנית, נחזיר אותה לטרמומיקס, נפעיל אותו על מהירות ערבוב בינונית, ונזליף את השמן לאט לאט. האיולי הוא למעשה אמולסיה, אנחנו מוסיפים את השמן לאט לאט לתוך התערובת. המכסה של הטרמומיקס דואג שהשמן יטפטף פנימה לאט לאט. גם אם תעשו את זה במעבד מזון או אפילו עם הטריפה ביד, מאוד מאוד חשוב להזליף את השמן לאט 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 כדי שהאמולסיה תוכל להיווצר. ברגע שהוספנו מספיק שמן, אנחנו מקבלים איולי מרקם קטיפתי, יפהפה. את האיולי הנהדר שלי, הטעים, אני אעביר לכלי, נעטוף בניילון ונשמור במקרר עד ההגשה. יש לנו כאן גבעולים יפים של בצל ירוק, קרישה מפורקת לעלים. אנחנו נחלוט את זה 2-3 דקות במים כדי שהם יהיו רכים ויהיה לנו קל לעבוד איתם. סיר גדול, מים רותחים, מעט מלח. בינתיים אנחנו יכולים להכין את המרינדה לדגים. חצי כוס מירין, המירין הוא למעשה יין אורז מתקתק מעט שמן סומסום איכותי, מלח פלפל כמובן, כל זה אנחנו נערבב. יש לנו כאן פילה טרי של דניס, מפולט, נקי, בלי אור. כל דג טרי שאתם אוהבים יכול להתאים למתכון הזה. אני חותך את הדגים לגודל הרצוי. מוציאים את הקרישה ואת הבצל הירוק מהמים ישירות למים קרים. רגע לפני שנכין את חבילות ההפתעה של הדגים שלנו, נשים את האורז להתבשל. אני מכניס לקערה שלי יין לבן יבש, 3 כוסות של ציר דגים. ציר דגים עשיר, יפהפה, קל מאוד להכין את זה, זה לא מסובך. פשוט מבשלים עדרות וראשים של דגים עם קצת ירקות, תבלינים. אני אוסיף לתוך הציר דגים שלי קצת זרעי שומר, מוסיפים טעם אניסי מאוד מעניין שאני מאוד אוהב. קצת פלפל שחור, קצת מלח. אני מוסיף פנימה כפית קדושה של חמאה, אם אתם עושים ארוחה בשרית, אין בעיה לשים מעט שמן. ולהכנה של האורז הכי פשוט שבעולם, מניחים אצל סלט הבישול בתוך הטרמומיקס, ומוזגים לתוך הקערה שלנו את האורז, ולהדליק אותו. מי שאין לו טרמומיקס בבית יכול להכין אורז בדרך הרגילה, פשוט במקום לשים מים רותחים, תשימו קצת יין לבן, ציר דגים, שומר, פשוט אורז לבן אחד-אחד. יש לנו כאן את הדגים במרינדה, יש לנו כאן את הקרישה והבצל הירוק שאפשר להוציא מהמים ולסחוט ממש בעדינות. עכשיו אנחנו צריכים להכין חבילות קטנות. פשוט פורסים את עלי הקרישה, יוצרים חבילות הפתעה קטנות. קושרים את החבילה בסרט הפתעה ירוק ומסדרים את זה בוורומה. הוורומה הוא למעשה מגש שידוי שמתלבש על הטרמומיקס, והדגים פשוט יתעדו להם לאיתם מעל האורז. נסדר את הדגים שלי, את חבילות ההפתעה, בכלי הוורומה. נכסה אותו ופשוט נניח אותו מעל האורז המתבשל. יש לנו ארוחה שלמה, יש לנו את האורז שמתבשל, את הציר דגים, דגים שמתבשלים, פרפקט. זהו, האורז מעודה, הדגים נראה לי מוכנים, זהו, סיים. חבילות דגים מאושרות, נעביר את האורז לצלחת. נסדר את הדגים. זהו, יש לנו כאן את חבילות הדגים, אורז אחד-אחד בניחוח דגים,
היולי ווסאבי נהדר. שיהיה לנו בתיאבון.